אהוד, מה אתה עושה? לא, הוא רוצה לאכול את הלילה יותר. הרי, אהוד, זה לא יפה. תילדה, תן לי תילדה. תודה, ממי, שיהיה באמת זה לא יפה. בבר מצווה של הילד, יאללה. אבל אני אוהב שיהיה... מה תקחי, קחי. פה תכניס את האצבע שלך. הוצאתי את כולם. פה, תכניס לי קוויטיו. בתוכלו, יש, יש לכולם. אבל למה לא מחובה? לא רואים את החוך שלו. באמת תודה שבאתם. מה תקחי סופגניה? אחד מותר, אחד מותר. הנה, תוכלו. אין, הנה קוקי. לא, חצי שקל. ולראות הכל. אבל חצי שקל, מה זה חצי שקל? ואתה יודע כמה נקחתי? 20 כאלה. 20 כאלה ונגמר. נראה ממשה? ו... אני גם נראה ממשה? את יודעת איזה ביטחון זה נותן הרבה לקוחות, אני עובד בלי הפסקה, לקוחות אומרים לי, ביטחון, אומרים לי ראיתי אותך, ראיתי אותך בבית, אני יודע מי אתה, מה אתה. לא, למה הם רואים אותו, הוא עושה פרסומות, והוא גם המבצע. כן. יש אנשים שמים פרסומות, והם שוכים פועלים. ולא יודעים מי אתה, מי אתה, מי... אנחנו אוהבים את ה... אנחנו אוהבים את הפשטות שלך. נכון. נכון, פשטות, אוהבים את הפשטות. אוהבים את הפשטות. חבל, לא היו מכניסים אותה. לא, מה זה? אלחק. פשוט, הנה. ומה זה עושה? אני מקווה שאני... אהוד, אל תלכלך אותם. אחרם. אתה רוצה את אהוד אצלך בבית? כמה ימים? חנך אותו לפחות. רוצה? תעלי, באמת אתה במלא אבל חופש חנוכה, אני אבוא סוף שבוע לקחת אותך. בסדר, נשלח אותך עם סופגניות, שיהיה לך מה לאכול כל השבוע. רוצה? הוא לא ייתן להרי לישון בלילה. כל היום יזרוק עליו דברים. וואו, ובריאל זה חתול בסוס, בעכבה. חום גלרי. אתה נכנס לגלרי. אוקיי. אתה, איפה יש לך תמונות? בגלרי, נכון? אתה נכנס לגלרי. תחכה, גם אתה? הנה, אני, אוי, מה זה? אין לך תמונות משלך? זה התמונות שלך. ממצלמה או מדון וולד? אין דון וולד? למה, אין בגוגל פלוס לך? לא, פה יש את ה... לא, פה יש משהו אתה צילמת או... למה? כל משהו הבאת מאיזה משהו. לא, הוא מתחבר גם לגוגל, הנה פה. אוקיי, נניח. הנה, 27 תמונות, זה אתה שלחת לי, 137. לא, תעזוב, משהו די... אתה רואה? תסתכל. כן. הוא מתחבר. ותראה כמה יש לך אבל תמונות, כתוב. כן, כן. 22, 26, אני אשלח... 126. אני אשלח 470. הנה. אוקיי, בתביא לי מה שיש. אבל פה זה לא מה שיש לי במחשב פה. לא הבנתי. זה לא, התמונות האלה לא במחשב. זה משם, ממה שהוא יש. מגוגל פלוס. אבל גלריה זה. לא, אין לי פה בפלאפון. זה לא גלריה, לא יש, סליחה. זה לא נמצא בפלאפון. סליחה. הנה, עכשיו אני אראה לך משהו. הנה, אתה רואה זה? מצלמה? יש לך כל התמונות? רק זה, זהו, רק זה. כן. רק זה, זהו. כל השאר זה מה זה. אם זה ממריש במצלמה, זה הוא אומר לך ממה. עכשיו אנחנו נלך לעשות את זאת. אחת, תסתכל. ביקשת זה? אישוך. ביקשת אישוך, עכשיו הוא יתחיל, הנה אישוך, הוא יתחיל להביא לך איזה מין, כל מיני צורות, למה הוא לא נותן? מעניין. אתה מצלם? נו. כן, אבל למה, מה קרה שהוא... לא, הוא חושב. לא, אין לי פה סימנים טובים. חכה, הוא חושב. הנה. אולי אינטרנט שלך חלש. לא, אינטרנט. הנה, בבקשה. מה זה עכשיו? מתי! עכשיו עשיתי לו. מה נשמע? עכשיו הראל. הוא לבד? כן, כל פעם. עכשיו תשמע, אתה עושה את זה. אתה מכיר. יפה. אני שולח לגוגל. אליי. היינו בשוק הכרמל. עכשיו אתה תהיה בגוגל עם התמונה. אני אסע בטילדה. עכשיו, תשמע. טילדה סיוון. עכשיו, קיבלת? קיבלת? הוא בטוויץ. שאלת איך קוראים לזה? למה, אבל איך אתה רואה? ריטיז. עם הילדה. מה לי, נעשה אותו ככה. היא עדיין אצלה? את עם הילדה איך אתה רואה? נשלח אותו לפייסבוק גם.
הנה, נשאר אותו לפתרון. למה לא? תקבל, איזה שנה זה 2012? למה לא? כן. מה יש? ארי, ארי, פוסט, פוסט, למעלה. מה פתח תקבל? לא, הנה, כן. זה... אתה רואה? זהו. עכשיו ארד. יופי, בסדר, מה זה משנה? אני לא מספיק לזה. דווקא יותר... אני רואה מה יש לי פה. יש לי 4 מתנות. לא, יותר כאילו מזרחה. כאילו יותר... צריך זה קצת קדימה, יותר בציגון היה. תני. ופתח תקווה זה קצת אחורה. כאילו מזרחה וקצת... וואי, וזה ידעה חמיון שמן. אז כאילו, זה טיפה... כדורי. איך קוראים לסוכנות? עכשיו. לסוכנות. את האלו אל תפחד. מהיום אתה חוזר, אתה מזור אותו. אמרתי לסטורים. אתה חוזר. זה גלריה, איפה הגלריה? אמרתי לו, נטי. אתה מכיר הגלריה? כן. אמרנו לו, שום כסף. אין לי גלריה. גלריה. את יודעת מה הכוונה? אם נגיע לזה ויתרצו את זה. גלריה... אתה עכשיו עוד לך את זה. כן, כן, יש לי מה זה, אין דבר. מי שרוצה אותך? פה, פה, פה. יקר אותו מי עכשיו. גלריה... גלריה של תמונות. חייב להיות. לא, אני חושב למטה. אז יעשו קומבינות כסף. אתה רוצה אותה? הנה פה גלריה. אתה רוצה לקדם אותה? בלי שקל. אנחנו כבר עברנו את התרגילים האלה. חייב להיות מה זה פה. חייב להיות. בטח. הם לוקחים אנשים. תדע. אתה תהיה דוגמנית. הסמל אומר, אז מה עכשיו מה שקשור? תן לי... הנה. לא גלריה, אתה רק כתוב תמונות אולי. לא? תמונות. זה משהו אחר. לא, לא, לא. גלריה, אתה רוצה כאן את הדבר. באמת, באמיתי. טוב, תדע מה? בוא נראה בהתחלה, אני חושב גלריה שלך פה למטה. לא, לא. ואנחנו בלי שכן, אני אדבר איתם, גם אני. אם הוא ידבר כסף, זה נראה. פה אנחנו מכירים את העניינים האלה. הנה, פה. פה אתה. לא, דוגמה הוא יגיד, אני אגיד לו. אולי חנות מצלמות. אם תורה לכם. מצלמה. לא, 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 לא. זה בגלל זה. לא, לא, אל תעשי את זה. תעשי כך. עם אנשים אחרים, אנחנו מכירים את התרגיל. באמת? הבנת? אם מישהו רוצה להשקיע בך, אתה צריך להשקיע שוב. בבקשה. הבנת? מה נשמעים? עכשיו בא זה שלנו. זה השתנה. כן, עכשיו זה מהיום. זה נקרא גלריה. אתה רואה עכשיו, אם אתה נמאס לך מזה... לא, אני רוצה לחזור לגלריה, איך אני חוזר? גלריה זה לא, אבל אני רוצה עכשיו לגעות לך משהו לפני שאני אגיע לגלריה. זה נמאס לך ממני ומזה, אתה בא לפה. שהוא יספיק ל... אתה בא לפה ואתה עושה סוס אימאז' ואז אתה פרום גלריה. אז מה עשית היום? גלריה. סיוון. אתה משנה. עכשיו מה אנחנו לוקחים הפעם? לוקחים של היום, יש לנו תמונה של היום, הנה, בא לך? כן. אישור. אישור אומר שהוא... אישור, בודקים פה, מה יהיה לנו? לא, עושים ככה, רווח. והנה, עכשיו אתה מקבל משהו. נותנה עכשיו. מה אומרת לך? לא יבטא דין. וכל הזמן תקבל, אבל אם לא תשנה, תקבל מאות כאלה. הבנתי, ואם אני משלם כסף, מה ההבדל? כל דקה. פה זה כל 5 דקות.